בטרם העבודה עם מנדפים, עליכם ללמוד מהם החומרים המסוכנים איתם אתם עובדים בהתאם לגיליון הבטיחות. בעת עבודה במנדף, יש ללבוש ציוד מגן הכולל חלוק מעבדה רחוס, משקפי מגן וכפפות מתאימות לסוג החומרים איתם אתם עובדים. יש לוודא כי בקרבת המנדף ובהישג יד חייב להימצא ציוד לחיבוי אש. במנדפים שבהם נעשית עבודה עם חומרים דליקים במיוחד, יותקן מתקן כיבוי אש אוטומטי. כמו כן, בקרבת המנדף תהיה ערכה לטיפול בשפך חומרים מסוכנים. לפני תחילת העבודה, יש לבצע בדיקת תקינות המנדף. במנדף תקין יוצמד למנדף פתק ועליו רשום תאריך הבדיקה ואישור שהמנדף תקין. בדיקה חזותית של חריצי היניקה, בדיקת כיוון זרימת האוויר באמצעות נייר דק המוצמד בפתח המנדף. לפני תחילת העבודה, יש לבדוק את משטח העבודה. יש לוודא שהמנדף נקי ואין בו מזהמים. ריבוי כלים וציוד פוגע במשטר הזרימה של המנדף. חשוב להקפיד שהכימיקלים בהם משתמשים יהיו במחלים בנפח קטן ביותר הדרוש לעבודה עם תווית לזיהוי החומר. ככל שפתח המנדף קטן, כך גדלה יעילות המנדף. בתום העבודה יש להחזיר את הציוד לשטיפה או לארון הציוד או להשאירו במנדף על פי ההנחיות הנדרשות. יש לפנות חזרה לאחסון כימיקלים נקיים בהם לא נעשה שימוש. כימיקלים שהיו בשימוש לפנות בהתאם לנהלים.